سخينة من الشاب أمتي عمرتي لأن بين رعيون مماش رعيون حسيدي كان احنا بريم تيرين يودين نقطة ستين من فريشين يشبه شني يود شزي شمولك شموش لك أنا شمولك هو كان يود وليد زي يود وبيديش بجلال شبروخ الشيب لما تي أصل أشكنازيم بلندن كشيتي عود يلد לפני 30 שנה. כאן, כאן. אז אומרים, צווי יידן, ביידיש. צווי יידן זה שני יהודים. אז אמרתי להם, אם שני יהודים הם ביחד יכולים ליצור את שמו של הקדוש ברוך הוא. כשהם נפרדים, אז זה עוד יוד פה ועוד יוד. אז לכן אנחנו ככה יושבים ביחד, עושים הרבה שמות של הקדוש ברוך הוא. וראיתי שכל מי, כל בעל שהיה שר, רצה להראות לאשתו איך שהוא שר יפה, הוא מתקרב לאוזן שלה ומתחיל לשיר. יפה מאוד. אז עשיתי גם שלום בית. מה אני אגיד לכם? יפה מאוד. טוב, אנחנו נסיים בפיוט קצת יותר חי. לא שה...